את ירושלים השלמה. כרגיל אנחנו עם עוד תוכנית כאן, הפעם סוף שבוע. אבל אתם יודעים, לי יש כבר הרבה זמן ריח כזה, במיוחד היום, הסירחון הזה עלה. מה זה עלה? אתם לא מבינים כמה הוא עלה. יש מישהו שזה עולה לו כנראה בבריאות? לנו עלה בצורה אחרת, אדון מנדלבליט. הסירחון שלך שמתחיל לצוף, עלה לשמיים. מי כמוך וכמוני יודע מה אמרת בהקלטות. אנחנו יודעים אני ואתה, נכון? עין בעין, שנינו יודעים. יודעים בדיוק. גם אשכנזי יודע. עוד מעטים מאוד יודעים. אבל כל עם ישראל שצריך לדעת לא יודע. ועכשיו אתה מנסה את שפיץ לממלא מקום פרקליט המדינה. למה? כי גם הוא יודע. אבל הוא יודע קצת. האמת הוא יודע קצת. והקצת שיש לו זה מספיק כדי להגיד לך שאתה צריך ללכת הביתה. אתה צריך ללכת הביתה. איך הוא אמר? יש לו שם חומר ותמונה מדאיגה. היא לא מדאיגה, היא אכבר מדאיגה. היא מסריחה, אדון מנדלבליט. סירחון עלה לשמיים, השמיים כבר עננים, יותר מבתי זיקוק, מה שקורה אצלך. פשוט גועל נפש אחד גדול. ואתה מנסה להדיח אנשים טובים, למה? שלא ידפקו אותך. אז אני קורא לך, אדוני ראש הממשלה בנימין נתניהו, להבדיל כן מכל הסיפור הזה, קורא לך, אדוני ראש הממשלה בנימין נתניהו, לעשות מעשה. לא לוותר על אוחנה. לא לוותר על אוחנה. ויתרת על אוחנה, ויתרת על פרקליט מדינה. ויתרת על פרקליט מדינה, השארת את מנדלבליט. השארת את מנדלבליט, לך תתעסק עם בגץ בחקירות שלך, עם בתי המשפט. לא, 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 אדוני. תפרו אותך, תפור חזרה. תסגור, תסגור את הקרע הזה שעשו בעם ישראל, אדון מנדלבליט וחבריו. תסגור את זה, את הסירחון הזה שעלה לשמיים. אנחנו רוצים אוויר נקי. נקי. פוליטיקה נקייה. בית משפט נקי, פוליטיקה לא, לא תהיה נקייה גם ככה, אבל אנחנו מבינים. אבל לפחות בית המשפט, הגבוה לצדק, הם שומרים עליו, הוא שומר עליהם. מנדלבליט שמר אז על אשכנזי עם אחת שתשמור עלינו שהוא דחף מבפנים, אמר לו, אל תדאג, אני שומר עליך, אני העבריין שעשיתי עבירות, שומר עליך. זה מנדלבליט. בחקירות שלו. עבד, עבד על היועמ"ש הקודם, עבד עליו, שיקר אותו. שינה גרסאות, לא זכרתי, לא זכרתי. הוא מתלונן על הדלפות, אסור, זה פלילי. אתה צודק, זה פלילי, זה פלילי. ואתה יודע מה עוד פלילי? סגירת התיק שלך היא פלילית. גם זה פלילי. יש הרבה דברים פליליים במדינה הזאת שמתחילים אצלכם שם למעלה, אתם כולכם מסריחים. והסירחון הזה נמאס עלינו והגיע הזמן לא לחקור אתכם, פשוט לפנות אתכם, לפנות הצידה, לפנות, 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 ולבנות מחדש. לבנות מחדש על פי הצדק. השיבה שופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה. מי שמתפלל ורבים מתפללים אומרים את זה כל יום, אני ממש מתפלל לזה, תרתי משמע, הגיע הזמן לפנות אתכם, ותפסיקו לבלבל לנו את המוח, ותפסיקו לעבוד עלינו ולשקר אותנו, ולקבוע לנו מה לעשות בחיים שלנו. לא אתם. מי שיקבע, נבחרי הציבור, שאנחנו שלחנו אותם לכנסת. לא אתם, לא יועצים, תשכח מזה. אנחנו נמשיך ונעבוד ונפעל, ועוד מעט גם נדבר עליך, זה לא רק הפתיח. נועם סלע, אהלן. טוב. מה שלומך? קודם כל קצת חסר מילים. מסריח, נכון? מסריח. פעם היו אומרים מסריח על יום חמישי, הנה נשרף עוד שבוע חדש. זה לא, זה לא הסירחון, זה הסירחון זה הוא. באמת הערב נחשפנו למשהו שהוא בסגנון בית הקלפים, של הפוליטיקה או בית המשפט הישראלי. אבל בוא נפתח בנימה אופטימית. אנחנו ערב ראש חודש אייר. בדיוק עכשיו אמרנו יעלה ויבוא. ראש חודש אייר, חודש התקומה והתחייה הישראלית. יום העצמאות, יום הזיכרון. ואנחנו בסך הכל מרוצים. מקווים שהולכים לימים טובים יותר. לא הבנתי מה אתה מרוצה, אבל בסדר. אני מרוצה... מי שבליכוד לא יכול להגיד שהוא לא מרוצה. זה משהו עכשיו. לא, אני בכלל מדבר, אני כרגע מסתכל על כל המשבר הקורונה, ואני רואה שאנחנו מתחילים בצעדים איטיים לטעמי, אבל מתחילים לצאת ממנו, ומזה אני מרוצה. רן בר יושפט, לך יש ריח טוב פה? לא מסריח לך כל הסיפור הזה? לא, יש לי הרבה אמון בעם ישראל, אני אופטימי, אני חושב גם שיש פה התעוררות שסוף לסוף מבינים איפה יש בעיות ואיך צריך לטפל בהן, ולכן אני אומר ככה, צריך אף פעם להיות מרוצים, אבל צריך גם לראות את הדברים בפרופורציה, וכן, יש לי, לדעתי יש המון מקום לאופטימיות.
אופטימיות זהירה, מה שנקרא. אני חייב לקרוא תגובה אחת, תרשו לי לפני שככה נתחיל לרוץ בסדר הדברים. אני קיבלתי פה המון תגובות הרגילות, שאני מדבר על מנדלבליט, אתה תותח, אתה זה, בסדר. את אלה אני לא קורא, אני קורא דווקא הפוך. כותבת לי כאן מלכה, תתבייש לך, איך שמים איש כמוך, איך שמים איש כמוך בתקשורת. קצת תיקנתי את מה שהיא כתבה, כך כותבת לי מלכה. איך שמים בחקירות מישהו שישמור עליהם, איך? זה לא מטריד אותך, גברת מלכה? אותך רק מטריד איש תקשורת שחושף את הדברים? אולי את מעדיפה גם כן לסתום את הפה? להמשיך לתפור? לא יעזור לכם, לא יעזור לאף אחד, אני אגיד את מה שאני יודע. ואם יש למישהו בעיה, שנתיים כבר מאיימים עליי בחקירות, שיעשו משהו קטן. טוב, בואו, פתחנו עם העניין הזה, אני רוצה רגע להמשיך ולהתעסק בנושא של מנדלבליט. שוב מנדלבליט היום עם האיומים שלו, איך הוא מאיים? בכאילו... הייעוץ, הייעוץ כן. שהוא קובע גם. כן. אי אפשר להעריך את תפקידו כן, של ממלא צריך מקום. צריך לזכור, מנדלבליט שוכח את תפקידו לצערי, וזה מחלה כרונית, או מחלות רקע, היום נוהגים לומר, אצל המשפטנים, שהם יועצים. והיועץ המשפטי לממשלה, תפקידו לייעץ לממשלה. פתאום הוא נזכר להוציא הודעה על ממלא מקום פרקליט המדינה דן אלדד, שהוא לא יכול להמשיך להעריך את כהונתו. אגב, אני מכיר תפקיד אחר, המפכ"ל למשל, שאתה יודע כבר כמה שנים הוא נמצא כממלא מקום, ובסך הכל המשטרה מתנהלת בסדר גמור. אז גם ממלא מקום פרקליט המדינה דן אלדד, שנמצא בסך הכל חצי שנה בתפקיד, יכול להמשיך בתפקידו. מנדלבליט כנראה נחשף ועשה לעצמו היום גול עצמי, בועז. והרגע דיברת, זה למה הוא עשה גול עצמי? כי פתאום יצאה הודעה שהוא לא יכול להאריך את כהונתו, ואז דן אלדד חשף, חברים. אני רוצה לספר לכם סיפור. לפני איקס זמן, לא המון זמן, פנה אליי כתב, כמובן שזה הגיע פה מהאולפן הזה ומה-0404 התחילו להתגלגל כל העניינים של מנדלבליט, ושאל אותי, האם התיק של מנדלבליט נסגר, האם אתה יודע, האם הוא נסגר בצורה עניינית, צודקת, האם אתה מכיר את הפרטים, ועושה ממלא מקום פרקליט המדינה, מה שנדרש מאותו פקיד ציבור, ובודק. הולך ובודק, שואל, חבר'ה, איך הוא נסגר? מה הייתה העילה? שואל את השופטים. וברגע שדן אלדד מתחיל לרחח מה קורה, הוא מסומן. שמים עליו כוונת, כי כנראה ככה זה עובד בשיטות הישנות. אם בן אדם שואל את השאלות הלא נכונות, שמים עליו כוונת. ומנדלבליט היום חשף את עצמו, וכנראה שהדברים שאתה מעדד אותם כבר תקופה, כמה זה, בועז, כמה אנחנו, לדעתי, לפחות שנה בתוך הסיפור הזה של מנדלבליט, אתה מעדד אותם ערב ערב, ועכשיו הוא חושף, בא ממלא מקום פרקליט המדינה, לא עיתונאי, לא איש שמוגדר איש ימין, לא פוליטיקאי, איש מקצוע, ואומר, חברים, סימנו אותי, מנסים לחסל אותי, מנסים לעשות לי פה חיסול, למה? כי אני שואל שאלות. למה? כי אני רוצה לחקור את האמת. אז רק הדבר הזה מעלה תיאוריות. אני רק חייב גם להגיד משהו. אדוני יקר, ממלא מקום פרקליט המדינה, ואתה תמשיך בתפקידך, אני מניח, אני מקווה. מקווה. אם נתניהו לא ייפול עם ניסן קורן וכל הסיפור הזה, מה שאתה יודע, אתה לא יודע כלום. אני רוצה להוסיף עוד זווית, נראה לי שיש פה עוד פקידה שיש לה משקל בנושא, וזאת היא עורכת הדין דינה זילבר, למיטב ידיעתי, תקנו אותי אם אני טועה, אבל היא זאת שכתבה את חוות הדעת המשפטית בנושא, אלא אם אני קיבלתי אינפורמציה לא נכונה. ואנחנו מפנים אצבע רק למנדלבליט, אבל נראה לי שיש עוד כמה אנשים במשרד המשפטים שמבינים את התפקיד שלהם אולי בצורה שונה מאיך שרוב המדינה רואה אותו. נועם, אתה התייחסת לעובדה שהיועץ המשפטי לממשלה הוא בעצם יצא מהתפקיד של היועץ והפך להיות בכובע של הקובע, וזה בעצם בעיה מאוד מאוד חשובה, שחשוב לחדד את הנקודה הזו, מכיוון שמה ההבדל העיקרי בין נבחר ציבור לבין הפקידות? הפקידות, רוב האנשים לא מכירים את רוב הפקידים. מנדלבליט הוא חריג במובן הזה, כן? דינה זילבר, אני לא יודע כמה מהצופים יודעים מי זו דינה זילבר. אבל הפקידים יכולים לקבוע מדיניות, למרות שאין להם שום נסיעה באחריות. כשאני לא מרוצה ממה שקורה, כשאני בוחר בנבחר ציבור כזה או אחר, אני יכול לא להצביע לו בפעם הבאה, ורואים שזה קורה. אבל בפקידות זה מאוד מאוד בעייתי, ולכן זה שיש כאן פקיד שלוקח לעצמו סמכויות שהן לא סמכויות שלו, נניח והוא טועה, לא קרה לו כלום. הפנסיה שלו נשארת אותו דבר, אי אפשר לפטר אותו. אני חושב שצריכים להבין את הנושא הזה, וזה באמת משהו שהוא לא קשור לימין ושמאל, הוא קשור לאיך מדינה אמורה להתנהל, והפרדת הכוח. אם אני הולך עכשיו לאיזשהו יועץ שיעץ לי אם אני יכול לצבוע את הקיר הזה בצבע אדום כזה או אדום כזה, הוא לא יכול להגיד לי, לא, אתה חייב לצבוע את זה בכחול. לא שואל אותך, התפקיד שלך לייעץ לי, אתה לא רוצה לייעץ לי, תלך. אגב, עורך דין, תחשבו שמישהו היה בא, ניגש לעורך דין בשוק הפרטי, והוא אומר לו, אני רוצה שתעזור לי ברכש הדירה הזו, והוא אומר לו, אני לא חושב שזו דירה טובה. אפשר להגיד לו,
לא מעניין אותי, התפקיד שלך זה לסגור לי כאן את הדברים הטכניים, ולא להגיד לי מה אני יכול ומה אני לא יכול לעשות בשיקולי המדיניות שלי. אותו דבר לגבי עורכי דין במגזר הציבורי, מלבד כמובן נושא פלילי, שזה קטגוריה אחרת. אנחנו עכשיו הולכים, מדינת ישראל הולכת לדעתי, היה כבר התנגשות חזיתית, אבל שתי המכוניות האלה, הרשות השופטת והרשות המבצעת, הולכות לקראת התנגשות, שבישרו לנו היום בו אז שאנחנו הולכים לדון בכל העתירות נגד הממשלה וההסכם של האיחוד עם כחול לבן, בו בזמן, זאת אומרת, האם נתניהו בכלל יכול, האם ההסכם הוא קביל, והאם הוא יכול להיות ממלא מקום ראש הממשלה תחת כתב אישום, ואם בג"ץ יפסוק נגד ראש הממשלה או נגד החקיקה הזאת, אנחנו בעצם הולכים לבחירות רביעיות, שבעצם בג"ץ בעצם בא ואומר, חברים, הוא, אתה יודע, הוא לא ברמז, לא אולי, לא איך, אומר בצורה הכי, אני שולט, אני קובע, אתם יכולים לחתום הסכמים, אתם יכולים להקים ממשלות, אני קובע, לא יהיה להקום ולא יהיה. עכשיו, ואם טוב, הדבר הזה יהיה... אנחנו, כן. עוד מעט אנחנו נדבר על ההמשך, מה צריכים לעשות כדי אולי לעצור את ההסכם ההזוי הזה, וצריך לומר את האמת, ההסכם הזה בין הליכוד לכחול לבן הוא הסכם הזוי. אני לא מדבר על כמות התיקים, זה לא ממש מפריע לי בין הילד שמקשקשים, היו ממשלות יותר גדולות. לא זה, לא שם הכסף. לא שם הכסף. אני מדבר על התוצאה. אם בממשלה כזאת כבר קמה ובגץ מרשה לעצמו בקשת לעשות את מה שהוא עשה היום, עם המסתננים, ועם מנדלבליט ממשיך במעשיו, מה נצטרך ממשלה כזאת? בוא, לא יודע. פסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. חזרנו חברים, עכשיו גם שמענו את המנגינה הנכונה של האולפן הפתוח, קודם זה היה משהו ה-Y50 או משהו, אני לא יודע מאיפה, אבל לא שלנו, עכשיו זה שלנו, והכל בסדר. יש המון המון תגובות בנושא הזה של מנדלבליט. טוב, אני חושב שמצינו. אני אשמח עוד משהו קטן בנושא הזה. אז אני אשמח שתגיד. כן. אנחנו דיברנו על זה ככה קצת לפני הפרסומות וגם טיפה אתמול. הבנו, יש בעיה, עכשיו מה צריך לעשות כדי לפתור אותה? כי יש קבוצה קטנה יחסית בישראל שבאמת יש לה כבר תחושת אנטי כלפי בית המשפט. אגב, אני לא חושב שזה טוב, הייתי רוצה שפשוט הוא יהיה שונה, ואז לא נכנס עליו. אבל מה עושים? מה הלאה? ומה שצריך לעשות, זה לעשות חינוך גם לציבור וגם לנבחרי הציבור. חינוך כמובן בשכנוע, לא בצורה סובייטית של הצד השני. ולהסביר מה הבעיה כדי שבכנסת הקרובה ידעו לתקן את זה. כי הבנו, לא הבינו את בגץ. אז אם יחקקו עכשיו חוק שאומר שלבגץ יש פחות סמכויות, בגץ יבוא ויאמר, החוק הזה לא עובר בגץ. ואז לבגץ יש כוח בלתי מוגבל. אני מאוד מאוד מקווה שלא יהיה לנו, כמו המקרים שהיו בארצות הברית בתחילת הקיומה, שהיו התנגשויות כל כך גדולות בין הרשות המבצעת לרשות השופטת, שהייתה הפעלה של כוח פיזי. אנחנו לא רוצים הרי שזה מה שאהרון ברק אמר, שיבואו טנקים, ואם הם ישמעו לממשלה, אז הממשלה תנצח, ואם הם ישמעו לבית המשפט, בית המשפט ינצח. אני מקווה שזה לא יגיע לזה. אנחנו לא רוצים שזה יגיע למקום הזה. אז במקום להגיד, בגץ רע, בגץ רע, יועמש רע, חבר, בואו נפתור את הבעיה הזו, שהיא תהיה טובה, גם כשהימין בשלטון, גם לא עלינו עם הזמן בשלטון. אגב, אני חולק עליך רק עם המשפט. לא חולק, אתה פשוט לא אומר את זה. זה לא הרשות השופטת. זו הרשות הקובעת. יש הבדל. שופטת זה לשפוט, לקחת עניין, לשפוט, לכאן, לשם. הם קובעים. איך ראינו את ההחלטה שהייתה בעניין אדלשטיין? כל כך הרבה עמודים בדקה כבר, זה היה מוכן עוד לפני שהוא אמר מה. הם קובעים, הם לא שופטים, הם קובעים. אז זה היה צריך לפסול אותם, כי אתה לא יכול לתת פסק דין לפני שאתה... על פי חוק. אבל... כן, תגיד לחתול שלא יש את התאר. אבל הם מפרשים את החוק, כן. זה לא מה, כן, בסדר, טוב. יש אגב, יש אחת הערים שהכי שומרות על הקורונה, אתם יודעים מה היא? עכשיו אני סתם זורק איזה בדיחה, אבל... פתח תקווה. למה? למה כולם פתח תקווה הולכים עם מסכות? מהסיר האחרון של מנדלבליט. זה מסריח בכל העיר, ואנשים שמים מסכות. אז אני מציע למנדלבליט לגור כל יום במקום אחר בארץ, ככה כל המדינה תלך עם מסכות. היום, מה אתה אומר? אז תשמור על הבריאות שלנו. היי, אני חייב, תשמור, אני כל כך חם על זה. מישהו כאן כתב עליי שהוא חולה עליי שאני על 200. אני לא על 200, אני על 1. אני על 1. אני כבר... אבל מרוב שאני מכיר כל כך את הנושא הזה, ואני מכיר כל כך את העניינים האלה לאשורם, זה פשוט לא יאמן שאנחנו מדברים על זה כל הזמן. כולם יודעים, והאיש נשאר בתפקידו. לא יאמן, זה בלתי נתפס, אנחנו מטומטמים, זה מה שאנחנו. אני לא מסכים איתך בועז, כי אתה אומר שכולם יודעים, ואני אומר לך שלא כולם יודעים. יש אנשים... כולם יודעים שמשהו מסריח? לא.
מה לא? מה לא? אומר לך את זה מלא מקום פרקליט המדינה. הלו, סירחון, מדהיג, כולם יודעים. הקהל שלנו מבין את זה. אבל אם אתה רוצה לבצע שינוי, אתה צריך לקחת אנשים מהמרכז הרעיוני ולהגיד להם, חבר'ה, זה גם אינטרס שלכם. כי כמו שעכשיו יוצאים נגד אנשים מהמחנה הלאומי, מחר יכולים לצאת נגדכם. וזו הנקודה. זה לא יעזור אם אנחנו נשכנע בתוך האקו צ'מבר, בתוך התיבת תעודה שלנו, ונגיד, יש לנו כרגע בעיה. חייבים שזה יהיה קונסנזוס ישראלי יותר רחב, וכשאתה שואל אם כולם יודעים, אני יודע על כל מיני אנשים, אני כמובן חלוק עליהם לחלוטין, אבל מה הם חושבים? הם חושבים שזה קונספירציה, שעשה רוחנה... אתה יודע מה יגרום לזה? אם תיפסל, אם ייפסל ההסכם, הסכם האחדות על ידי בגץ, ואני מניח שזה יקרה בתקופה הקרובה מאוד, זה 80 מנדטים, כמעט 80 מנדטים, כמעט 80 חברי כנסת, זה המון אזרחי ישראל שהצביעו בעד הדבר הזה לכאורה, ואז הם יבינו, בוא'נה, זה לא רק המסתננים, אבל... וזה לא רק זה, נכון, זה צורה עקומה, אני מסכים איתך, זה לא צריך להיות ככה, זה לא צריך להגיע לפיצוץ ואז להיפטר, זה לא המפץ הגדול צריך להיות ואז נפתור את זה, אבל אם זה יגיע לזה ובית המשפט העליון יפסול את ההסכם הזה, אז רוב אזרחי ישראל יבואו ויגידו, בגץ הוא לא שופט, הוא לא דן, הוא קובע, הוא מחליט בשבילי מה יהיה פה במדינה הזאת, ואני לא רוצה את זה. אני מסכים איתך, אני פשוט לא חושב שרוב ישראל, רוב אזרחי ישראל יבינו את זה בגלל הביטול הזה. אגב, בגץ התערב כבר בצורה כל כך מטורפת. נכון. כשאנשים בשופטים בארצות הברית רוצים להרגיש טוב עם עצמם, הם קוראים פסקי דין ישראלים כדי להגיד, אוקיי, מזל שאנחנו לא במצב הזה. המצב הוא קטסטרופלי, והעניין הוא שלא כולם מבינים את זה. צריכים להסביר גם לחברי הכנסת וגם לאנשים בציבור שזה לא שאלה של ימין ושמאל, זה שאלה של איך המדינה שלנו נראית. טוב, שאלה, שאלה. מה שכן, אני קורא לך, שר אוחנה, ואני קורא לך מלא מקום פרקליט המדינה, להוציא מכתב עוד הערב, מיידית, לאדון מנדלבליט, בבקשה להשעות עצמו עד תום החקירה בעניין הזה שאתה בודק. הגיע הזמן. עושים את זה לכולם, בוודאי ליועץ. זה לא נבחר ציבור. תוציאו לו מכתב בדרישה להשעות עצמו, שזה יהיה באוויר, אפילו שהוא לא ישעת עצמו. תוציאו את המכתב. תוציאו את המכתב ותפסיקו להיות פחדנים. תפסיקו. לא אנחנו צריכים לעשות לכם את העבודה, אתם צריכים. לא בגללי צריכים לדבר על מנדלבליט במדינת ישראל, זה פשוט בושה, זה לא יאמן. עכשיו תראו, ציוץ עכשיו של בצלאל סמוטריץ', שר התחבורה בצלאל סמוטריץ', הוא כותב כך, תראו, אין לי שמץ של מושג מי צודק בקרב הגרסאות המטריד מאוד בין היועמ"ש לממלא מקום פרקליט המדינה. תכלס, אין לי שום כלי לבדוק את זה. מה שמדהים זו התייצבות אוטומטית של השופרות המכונים משום הכתבי משפט נגד אלדד, מינוי של השר אוחנה, מבלי שגם להם יש שמץ של יכולת לדעת מי צודק. דבר אחד ברור בסיפור הזה, דניאל דד כנראה לא מספיק מוכשר בלטף עיתונאים ולהדליף להם, אולי לזה מתכוון היועמ"ש כשהוא טוען שהוא לא מתאים באופן קיצוני, אלא שלכן יש מניעה משפטית מלהאריך את כהונתו. א', אני מסכים איתך כל דבר שאתה כותב סמוטריץ', רק דבר אחד, שנינו יודעים שאתה יודע מי צודק. הרי אני ואתה דיברנו, לא? אתה מכיר את החומר. הרבה שרים וחברי כנסת, לא רק מהליכוד, מכירים את פרשת מנדלבליט, לא מחזיקים בקלטות, אבל אני פניתי ללא מעט, והצעתי להם, קחו, תנצלו את החסינות שלכם, ונגמור עם הפרס הזאת פעם אחת לתמיד. לא ייתכן שזה מה שקורה בארץ הזאת, אבל כולכם, כולכם חבורה של פחדנים. כולכם. אתם לא נבחרי ציבור, אתם נבחרים של עצמכם, כי אנחנו הציבור, ואם מבקשים מכם, בשביל מה יש חסינות? בשביל מה? בשביל מה היא קיימת? ממה אתם חוששים? שיתפרו גם לכם תיק? אז אם אתם חוששים, אתם לא גברים, כי גם לי אומרים לי כל הזמן, התפרו לך תיק, אבל אני לא חושש. אז אולי יש לכם מה לחשוש? זאת השאלה. טוב, הייתי חייב. בוא נדלג. אם אנחנו נדבר עליו, זה ייגמר מחר. רק שזה שאני מתאפק, יש לי זמן להגיד, אבל בסדר. אז תגיד, יאללה. אני אגיד ככה, יש עוד משהו אחד שצריכים להבין. הרבה פעמים אנשים אומרים, רגע, למה לא מפטרים את הפקיד או הפקידה הזו אם הם לא בסדר? מה, הרי יש כאן שר, יש לו אג'נדה, שיפטר את היועמה של המשרד שלו, עזוב שנייה את מנדלבליט, שים אותו בצד. אי אפשר. יש בחוק הישראלי, יש לנו את התקנות, את התקשיר, ואתה לא יכול לפטר עובד ציבור בצורה הזאת, צריך להיות שימוע, צריכה להיות סיבה מאוד מאוד רצינית, שזה הבעיה בפני עצמה. אבל מה שכן, פרקליט המדינה ואותו דבר ממלא מקום, יכול להראות על פתיחה מחדש בחקירה. רגע, אבל... בפרשה הזאת. יכול להראות בשנייה, אגב, אני מעריך שזה מה שהולך להיות. זה כבר החל לבדוק את זה, סתום. תראה איך הצד השני מבין את כדי המשחק כל כך יותר טוב, כי הם יודעים באילו כלים הם יכולים להשתמש,
כדי לטרפד מינויים, כדי לעכב מינויים, כדי להעביר אנשים למקומות אחרים. זאת אומרת, בזמן שהמחנה הלאומי שלנו צועק, חבר'ה, זה לא בסדר, הצד השני אומר, שמעתי את הצעקות, פשוט אני רק מבצע את החוק, פתאום החוק חשוב להם, לפי הקריטריון הזה וזה וזה, אין לך מספיק ניסיון. הבן אדם הזה כן יש לי ניסיון ואפשר להקפיץ אותו 5 רמות. זה אומר שצריכים להבין פה את כלי המשחק ולהבין איך משנים ברמה מערכתית עמוקה גם את כל המבנה של השירות הציבורי. כי אי אפשר, שר לא יכול היום לפטר את היומה שלו אם הוא לא מוצא חן. נכון, נכון, אבל עורך דין דן אלדד, אתה יכול פשוט להודיע רשמית שיש חקירה, ולפני שאתה מזמין את אדון מנדלבליט, תעשה משהו פשוט יותר. תזמין את ועדת האיתור, את חברי ועדת האיתור, כולל השופט גרוניס, 4 חברים, תזמין אותם, תשאל אותם רק שאלה אחת. האם שמעתם את הקלטות או ראיתם את החומר מפרשת מנדלבליט אשכנזי, מה שהם קוראים הרפז, כן, תתבלבלו. אני פשוט לא אוהב לקרוא לזה פרשת הרפז. פרשת הסירחון לשמיים, אפשר לקרוא לזה שם, סירחון עלה לשמיים, זה שם הפרשה. תשאל אותם שאלה פשוטה, האם אתם, כשהמלצתם עליו, הוא המומלץ היחידי, כולם אומרים, נתניהו קיבל אותו, לא, זה מה שהניחו לו לשולחן, וזה מה שהיה. וגם שקד, הילד שקד ככה לחצה והמליצה למנות אותו. תשאל אותם, את חברי ועדת האיתור, את השאלה הפשוטה, האם הם שמעו את ההקלטות. עכשיו, מאחר ואני כבר יודע את התשובה שלו, זו עילה מספיקה כדי להגיד, אני עוצר את המינוי הזה כרגע, אנחנו בודקים את הכל מחדש, מכנס מחדש את כולם, מוציא את הצעירים, הכל בצורה מסודרת, כי לא יכול להיות שיועץ משפטי לממשלה, שעשה את מה שעשה, נמצא בתפקידו, ואתם כולכם תחרישון. לא יכול להיות, לא קיים. טוב, בואו נדלג לשאלה הבאה, שואלים אותי פה משרד הבריאות, אדון ליצמן, מה איתו, לא איתו, נתחיל איתך עם הצד של זה. כן, תשמע, קודם כל... משרד השיכון? תראה... יותר טוב ליהודים שהוא יהיה שם. אני גם חושב... אתה יודע למה? כי קודם כל נקבל ישר 10,000 מתנדבים של איחוד הצלה, לטפל בעוד אנשים, הוא מונע אותם, הוא לא נותן להם בגלל פוליטיקה מסריחה. זו סיבה אחת. מסתבר שליהדות החרדית יש הרבה לחץ כבר תקופה ארוכה על ליצמן לעבור למשרד הבינוי והשיכון, יחד עם מנהל התכנון שהיום יושב במשרד הפנים, ובעצם הוא מבקש את הדבר הזה. למה אני שמח מזה? דווקא מסיבות אחרות. א', אני חושב שיש אנשים שבסך הכל ליצמן ב10 שנות כהונתו תפקד ותפקד בצורה טובה. יכול להיות שהיו יכולות להתקבל החלטות אחרות, יותר אמיצות, בזמן יותר טוב לגבי המשבר האחרון, אבל מה שזה כן פותח, ופה זה כבר משחק של כיסאות, זה לדעתי מאפשר, ואני אישית כן רוצה שימין היו חלק מהממשלה, ובשביל שימין היו חלק מהממשלה, זה עניין של תיקים. ואם בנט, שהמון המון זמן מדבר על נושא הבריאות, וזה נושא שכולנו מבינים כמה חשוב הוא היום, בטח עם המשבר של הקורונה, וגם עם משברים צופי פני עתיד, וגם עם מערכת הבריאות הציבורית שצריכה טיפול, אם בנט ייכנס למקום הזה בזכות זה של ליצמן זז, ואז הוא יוכל להיכנס עם ימין לממשלה, אני אומר, דיינו בהיבט הזה. טוב, רואים אתם, אנחנו נתייחס עוד, כי אנחנו צריכים לצאת להפסקה, אבל לפני זה כותב לנו כאן דוד דגן, למה ערוץ 12 לא מדבר על פרשת מנדלבליט? א', מה אכפת לי, ב', למה אתה צופה בהם? הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, חצי שעה כבר עברה לנו, יאללה, מנדלבליט הזה גונב לי את כל הזמן. טוב, כוחותינו עצרו 3 ערבים שהשליחו בקבוקי תעבירה לעבר בתי יהודים במזרח ירושלים. אני קורא מהאפליקציה שלנו, יש התעוררות, יש התעוררות. מה זה יש התעוררות? יש התעוררות שלילית. כן, כן, זה קיים כל הזמן. פיגוע והדריסה ומצולה. בדיוק, כן, אבל... זה כל הזמן, זה נונסטופ. הגיע הזמן לעשות מחלקת DNA במשטרה, וכל יום ללכת לאסוף אבנים ולגלות, אתה יודע כמה ערבים יעצרו. אבל רק שיש יהודים. טוב, אתה יודע מה המחשבה שלי לגבי, לא צריך לעצור אותם, אבל זה לא התעוררות. אני בערך 8 שנים עוקב כל חודש על כמות עוברי הטרור שמדווחים. זאת אומרת, אני לא מדבר על כל הדברים שלא מדווחים. טרור מושתק. אני שם בצד את הטרור המושתק. אני מדבר רק על דברים שהשב"כ קורא להם אירועי טרור, פותח סוגריים, השב"כ, שאני מעריך ואוהב, שומרים עלינו, מצד אחד לגרפיטי של ילדים יהודים קוראים אירוע טרור, אבל אם זורקים אבנים, זה לא נכנס לדוח שלהם, כשזה ערבים כלפי יהודים. אני שם את זה בצד. רק הדברים המדווחים, זה בין 100 ל-200 אירועי טרור כל חודש. הסיבה שאנחנו לא שומעים עליהם, זה ברוך השם כוחות הביטחון והאזרחים ערניים ושומרים על החיים של כל האזרחים פה. אבל המצב הוא קטסטרופה, זה לא התעוררות. אנחנו פשוט רדומים. חבר'ה, יש פה אנשים שרוצים להרוג אותנו יום-יום, ואפשר
להסתיר את זה כמה שרוצים, אבל זה לא יעזור, זה לא התעוררות. כל יום, בזמן הקורונה, בזמן שאנחנו חושבים להעביר כסף למחבלים בעזה או למחבלים ביהודה ושומרון, יש שם אנשים שקמים בבוקר, והם חושבים שהדבר הנכון לעשות הוא לרצוח יהודים. מסכים איתך לגמרי. כן. מסכים איתו לגמרי, גם אתה מסכים. נכון. גם מנדלבליט מסכים אולי לזה, אולי, לא יודע. אם זה היה נוגע לו, אז אולי מסכים. אולי לזה הוא מסכים. אני אעשה פה איזה סקופון, שאלתי פעם מישהו מהשבק, למה אתם לא מפרסמים את כל האירועים של הזריקות אבנים והדברים האלה? אתה יודע מה הוא אמר לי? מה, זה ירוס כל סיכוי לשלום, מה נחשוב על הצד השני? זה לא רציני, באמת, צריכים להבין שבזמן שיש כמה אירועים יש שאנשים נוסעים הביתה ביהודה ושומרון, מקבלים אבן לשמשה, שזה יכול להיגמר בכלום וזה יכול להיגמר במוות, ולא מדברים על זה בכלל, חוץ מבתור מושתק כאן. אז זה לא התעוררות, זה פשוט מטריף אותי, כי אחרי זה אנחנו רוצים לתת כסף, כי יש עכשיו משבר של קורונה, אז אנחנו מנסים להציל את האנשים. התעוררות זה במובן התודעתי, ברגע שיש פיגוע שהוא מצולם והוא מופץ, אז יש תודעה ויש פיגועים שנקראים חיקויים, וזה הדברים שקורים. מבחינת זריקות אבנים וזה, זה כל הזמן, וזה בתדירות קבועה. ואם זה עולה, לפעמים זה יורד. אנחנו. כי במקום נורמלי, הקבוצה שהיא חלשה יותר, לא אמורה להיות עם האומץ, אני קורא לזה, או תעוזה, לבוא ולתקוף את הכוח, במרכאות כפולות ומכופלות, אני אומר, כי אני לא חושב ככה, הכוח הכובש. כי אני לא יכול לראות בשום מקום שיבוא איזה טנק באיזה מקום אחר, והמיעוט המסכן, החלש, פתאום קופץ עליו והזוי. טוב, אנחנו מקבלים עכשיו גם סרטונים ראשונים של של בקבוקי התבערה, פשוט טירוף, אני רואה את זה כאן בווידאו, אנחנו ננסה להעלות את זה עוד מעט שם החבר'ה בפיקוח, אמרו לי להגיד, לא קונטרול, שפטל שמי, אז חבר'ה בפיקוח, תנסו לעשות לי, לפקח לי על המסך ולשים את הסרטונים האלה שאני מקבל מידידי אריה קינג כאן מירושלים. בכלל אריה זה קינג, אריה קינג ויש אריה מייזס בקריית אתא שכותב לי, אמרת נכון, כולם שפנים, לא שליחי ציבור. אריה, למשל, בקריית אתא הזה יש שליחי ציבור, היום אלפי חבילות ואלפי מנות מוכנות במגשיות, עשו את זה ברווחה של קריית אתא יחד עם הבית היהודי, והחבר'ה שם באמת עשו עבודה, מראות, לא להאמין מה אנשים עושים בשביל עם ישראל. זה קורה רק בעם שלנו, באמת. ויש את זה הרבה, לא רק שם, יש הרבה אנשים שעושים את הדברים האלה ומטפלים. טוב, בואו מילה אחת, כי כותבים לי על זה, אי אפשר להתחמק מזה, עידית כותבת על חוק הפיקדון, בגץ, כל הסיפור. הנה, עוד פעם חזרו. תקשיבו, כל תוכנית, כל טלוויזיה, כל מה שקשור לאקטואליה, בגץ מוביל, אחר כך מנדלבליט. אלה מה קורה? יש כמה זירות באופן כללי בין הימין לשמאל. יש את הזירה של האקדמיה, יש את הזירה של התקשורת, ויש את הזירה של המשפטים. אז מתעוררים ומבינים שהזירה של המשפטים משפיעה מאוד, בערך מתחילת המהפכה החוקתית של אמצע שנות ה-90. הנושא הזה של פיקדון, בעצם למי שלא מכיר את הסיפור, אומרים שהמסתננים שמגיעים לכאן, כשהם עובדים, לוקחים להם אחוז מסוים מהמשכורת, בגלל שזה תמריץ שהם יעזבו, כי הם מבינים שהם יקבלו את הכסף הזה רק כשהם עוזבים. אני אגב חושב שזה הפתרון שהוא לא מספיק טוב, כי יש לי פתרון הרבה יותר פשוט. שים אותם על מטוס ותעיף אותם. בטח בזמן שיש משבר קורונה, בטח בזמן שאני צריך להחליט בתיעדוף שלי במי אני מטפל, באזרחים שלי או באנשים שנכנסו לפה בצורה בלתי חוקית ולא שומרים על הכללים. אני שם את זה בצד. לא רק אבל מטפל, הם גם יכולים להיות מקור הדבקה. כמובן. אז אני שם רגע את כל זה בצד, אבל וסליחה, אני רק אוסיף, לפני שאני שם את זה בצד, יש להם גם רצון כרגע לעזוב. זאת אומרת, כרגע הם מבינים שהם מרוויחים פחות כסף, כי המשק שלנו לא פועל. אז החליטו לחוקק את החוק הזה. אני חושב שזה באמת כוסות רוח למת, אבל אני שם את זה בצד. בגץ החליט שזה לא בסדר. למה זה לא בסדר? בגלל זכות הקניין. פתאום בגץ פיתח תפיסת עולם קפיטליסטית, וזה לא בסדר לפגוע בקניינו של אנשים. אגב, אני מסכים איתם. באופן כללי, אני כשמרן, אני מאוד אוהב את זה שבית המשפט אומר, אני לא מתערב לאנשים בכיס, אבל הם לא אזרחים. אז אני חושב שיש פה סיטואציה שונה לחלוטין, ויש לי תמריץ להוציא אותם מכאן, ויש לי אינטרס לאומי, והאינטרס הלאומי זה משהו שבגץ מתעלם ממנו. אנשים שוכחים שבגץ פסל 3 פעמים את חוק המסתננים, זה דבר, כאן כבר היה צריך את כל התרעומת הזו של מה אפשר לעשות. זכות הקניין היא חשובה, אבל לא שהיא עולה על האינטרס הציבורי, והאינטרס הציבורי הוא שכרגע בשעה כזאת, ולמה אמרתי עם מקור הדבקה, לא בגלל, כולנו מקור הדבקה, כל בן אנוש הוא כנראה מקור הדבקה,
אבל כשאתה נשמע להוראות, אתה נשמע לסגר, ואתה מכניס את עצמך הביתה, אתה מצמצם את היכולת שלך להדביק. אבל כשאנחנו רואים את התמונות מנווה שאנל ומדרום תל אביב, על זה שהם שמים פס על ההנחיות, אז אני אומר, הם מקור הדבקה לצורך העניין הזה שהם שמים פס, כי לא מעניין אותם ההנחיות, הם ממשיכים לשבת ולעשות את מה שהם רוצים, מתי שהם רוצים ואיך שהם רוצים. ובג"ץ שוב פעם מצפצף על האינטרס הציבורי, רואה פרט אחד מאוד מסוים, שגם אגב אני מכבד אותו, את זכות הקניין וכו', אבל מצפצף על האינטרס הציבורי שהוא לנצח פה את הקורונה וגם... טוב, עופר ארו שואל, בועז, מי יכול לעשות שינוי בכל הנושא של בית משפט? אנחנו, עם ישראל, נבוא להצביע עוד כמה מנדטים, ויש שינוי. אבל, וגם הבית היהודי, שכל המצביעים שלו נעלמו משום מה ולא באים להצביע, תתחילו לזוז. אבל בית יהודי שמוציא הודעות בשבת, כותב הודעות בשבת לתקשורת ומוציא אותן ישר מוצאי שבת, זה לא בדיוק בית יהודי, דיברתי על זה אתמול. חבל שאני נזכר בזה, אבל אני צריך לשים את הדברים על השולחן בעניין הזה. צריך חקירה במערכת המשפט ודחוף, כותב לנו סרוליק, ועוד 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 ועוד, ורגע, טוב, הנה, יש לנו את הסרטון, שימו לב למחבלים, שימו לנו רק את הסרטון הזה עם ווליום, שגם אנחנו נשמע אותו. בקבוקי התעבירה, חברים, לפני זמן קצר, הנה כאן בפרסום ראשון, אצלנו, באולפן הפתוח, תריצו את זה שוב, חברים, כי זה תקוע או שזה רק... אוקיי. זה פגיעה בבית. זה, מה זה בבית? זה במרפסת ביתו של אריה קינג. פגיעה ישירה. עכשיו, שהוא חבר מועצת העיר ירושלים. עכשיו, זה מעלה הזיתים בירושלים, מרחק אווירי 500 מטר מהכותל. בוא נעשה רגע סדר. נחלק את זה רגע לשניים. קודם כל, אתם מסכימים איתי כולכם, ואתה יודע מה אתה? הנה, הוא נציג, אתה תמיד נציג המשרד לביטחון הפנים, או לביטחון על הפנים. שעבר, בדימוס. נקרא לזה, נציג המשרד לביטחון על הפנים, כי זה ביטחון על הפנים. רוצה לשאול אותך, אם עכשיו זורקים, למשל, בקבוק תבערה על הבית של חבר מועצת העיר רעננה, מה קורה? הבטחה, מעצרים, חקירה, נכון? למה חבר מועצת העיר ירושלים מעניין לכם את הסבתא? לא לכם, למשרד לביטחון פנים, למשטרה, למה? למה? כי זה במעלה הזיתים ולא בא להם על המקום הזה? א', אני לא יודע. הרי אם היו זורקים, עכשיו סליחה, המשטרה מוציאה תמיד הודעות, הרבה פעמים מגיעה המשטרה, ידידי הטוב וגם... לא יצא הודעה משטרתית עליו? ידידי הטוב וגם דובר מעולה, צריך לומר, יאקי יוחנה, בצפון, נכון? מוציא לפעמים הודעות, או מחליפיו שם מוציאים הודעות, בקבוק תבערה או רימון הלם, רימון הלם, לא בקבוק תבערה, רימון הלם רק עושה רעש, כן? רימון אלה מושלח למרפסת הבית של עמדה הזה מתמרה, או כל מיני חברים, חבר המועצה, סגן ראש העיר, הם אפילו מדבררים את זה. כמו שהם דבררו את ההפגנה של השמאל, זאת משתרצת. אבל חבר מועצת העיר ירושלים, רגע, תן לי רק להשלים, בשמונה שנים, מעל 250 בקבוקי תבערה ואבנים, הכל ספור, מדוד, מעל 250 אירועים רק לבית הזה, שאתם רואים על המסך. ומה עושה משטרת ישראל? מצלם את ההפגנות של השמאל ומסמנת להם איקסים. למה? אולי כיועמ"ש ממליץ להם, אני כבר לא יודע מה קורה כאן. פשוט בושה וחרפה. קודם כל. אבל רגע, רגע, רק עוד משפט, סליחה נועם, שהיום אני ככה על 200 כמו שאמרו. בבקשה, אדוני משה ליאון, ראש העיר, תשבי את הכל, לך למשטרה ותגיד, תביאו לי ראשים. ראשים, אני רוצה לדעת מה קורה שם, תיכנסו לכפר ממול. חמישה מחבלים זרקו את הבקבוקים, שלושה נתפסו במקרה, שניים ברחו. כמה לא נתפסו מתוך ה-250 מקרים בשמונה שנים? אתם יודעים, כבר יש להם ילדים ונכדים. ככה זה נראה. טוב, סליחה, כן. טוב, קשה עכשיו, זה הטיעונים לעונש כרגע. קודם כל, דוברות משטרת ירושלים חייבת להוציא ולדברר ולעשות את הדבר הזה. אני לא הולך להגן עליה, אני לא יודע אם יצאו הודעות או כן יצאו הודעות או לא יצאו הודעות. דבר כזה דורש הודעה ודורש לידע את הציבור, אבל זו לא הבעיה. אני יודע שבמהלך השנים האחרונות תוגברה מאוד הנוכחות של המשטרה במזרח ירושלים. כנראה, לא כנראה, בטוח זה לא מספיק. צריך עוד משאבים, צריך עוד ריבונות במזרח ירושלים. וכמובן שהמקרה הזה של אריה קינג, שווה לשאול אותו אגב, אפשר לעלות אותו על הקו, לשאול אותו האם הוא חש בשנים, בשנתיים שלוש האחרונות שיפור בנוכחות המשטרתית במזרח ירושלים. אני לא אומר שזה מספיק, עוד חזון למועד. הבעיה היא לא רק בנוכחות משטרתית, הבעיה היא בעצם בריבונות, בהפגנת הריבונות האמיתית. הבעיה היא שאנחנו טמבלים, זאת הבעיה. אדון השר גלעד ארדן, איך קורה ש-250 פעם זורקים
בקבוקי תבערה על בית של יהודי, עזוב עכשיו סגן, חבר מועצת העיר ירושלים, עזוב בן אדם יקר שנלחם על המדינה, מעלה זיתים, ירושלים, אתם מדברים על ריבונות? אתם מדברים על ריבונות, גלעד ארדן? מה יש בירושלים? אין לנו ריבונות. על מה אתה מדבר? אנחנו הריבון שם או בקבוקי התבערה? תנסו בבקשה קונטרול לעלות לי, שלחתי לכם את המספר של גלעד ארדן, חייגו אליו, לא דרך הדובר, ישירות אליו. אני רוצה לשמוע מה קורה שם בבית של הארי קינג. הגיע הזמן שזה יפסיק, ואל תספרו לנו ששוכב מערב. אל תספרו לנו, כי אם על הבית שלך גלעד ארדן היו זורקים בקבוק תבערה, לא היה שוכב מערב. לא היה מי שזורק ומשפחתו לא היו קיימים. אז קדימה להזיז את הישבנים שלכם ולפעול למען עם ישראל, כי אתם נראים רע, רע, רע. ואחר כך מה אנחנו מתפלים? שמנדלבליט עושה כאן מה שהוא רוצה. כי לכם אין שום כוח, אתם קשקשנים, חבורה של קשקשנים, ממשלת ימין, ככה אנחנו נראים, סתכלו על המסך. סתכלו על המסך, בית של יהודי. מחבלים עושים בירושלים מה שהם רוצים, גלעד ארדן. מה זה פה? הפקרות. פשוט הפקרות, נמאס כבר מזה שאתם לא עושים כלום. פשוט הפקרות. תחשבו שזה הבית שלכם, אנחנו מדברים על מישהו אחר, אומרים שבינתיים גלעד ארדן מסנן, אני אשלח לו וואטסאפ עוד שנייה. אנחנו כל הזמן מדברים על הדברים האלה, תחשבו שזה הבית שלך. תחשוב שזה הבית שלך, הילדים שלך. אתה בנחלים, לא? אני למדתי בנחלים, במושב. תחשוב זורקים לך עכשיו בקבוק תבערה ככה. קטסטרופה. מה אתה מצפה שיעשו? עכשיו תחשוב 250 פעם ככה. נכון. אף אחד לא עושה כלום. אין פה, אין... משטרת החלומות, משרד לביטחון על הפנים. אני לא יודע מה קורה כאן, יש דברים דיון טובים שארדן עושה, אני תמיד אומר את זה. אבל מה שקורה כאן זו חתיכת הפקרות של ממשלת עלק ימין. עכשיו, במקום שתהיה ימין, מה עושים? מכניסים את השמאל, שיהיה עוד יותר גרוע. הרי זה מעניין לגנץ, אתם יודעים את מה. או למנדלבליט, את הקלטות זה מעניין להם, כן? יש הרבה עבודה שצריכה לעשות במזרח ירושלים. אין תירוצים ל-230 מקרים שחוזרים על עצמם, אבל שוב אני אומר, נכון שזה תמונות מרתיחות, אבל צריך להסתכל על התמונה הכוללת. יש יותר שוטרים במזרח העיר, כנראה שצריכים להיות יותר תקיפים שם. שנייה לפני ההפסקה, חברים, כנסו עכשיו ל-0404, יש את הסרטון הזה באתר בראשי. שלחו לארדן, תייגו אותו בטוויטר, תייגו אותו בפייסבוק, תייגו בכל מה שיש, אינסטגרם. הם יודעים כולם לשים כמו לפיד שמבזבז כסף ברשת החברתית? תכניסו להם לרשת החברתית, תראו להם. גם את ראש הממשלה, תייגו אותם. תשאלו אותם איך נבחר ציבור מקבל בקבוקי תבערה הביתה ואף אחד לא עושה כלום. תשאלו אותם. הנה, אני שואל. תשאלו גם אתם. אולי ככה נפתור את הבעיה. יאללה, מלחמה. הפסקה קלה ואנחנו חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, חלק אחרון של התוכנית. אולי הספיקו לזרוק בינתיים עוד כמה בקבוקי תבערה. אגב, מי שלא יודע, מעלה זיתים, זה איזו שכונה כזאת, שפתאום בא לערבים, למחבלים, טק, יורים זיקוקים לעבר גן הילדים. פתאום בא להם, זורקים אבנים לתוך מרפסות, פתאום בא להם בקבוקי תבערה, פתאום בא להם. למה שלנו לא יבוא פתאום לראות במחבלים? למה? אתה יודע את זה יותר טוב מכולנו. מי שלא יודע, אדון רן בר יושפט, בין תפקידיו זה להתנפל על מחבלים. אתה סדיר, אני עכשיו במילואים... לא, צריך להגיד, אנשים לא יודעים שאתה עבריין לא קטן, במרכאות, כן. הבעיה שלי כאן זה לא אם הם משתמשים בזיקוקים או באפיפונים או בלא יודע מה, הבעיה שלי זה התודעה שלהם. התודעה של מחבלים שמרגישים בנוח לפגוע בנו, זה משהו שאפשר לשנות. יש ויכוח תמיד בכל יהודה ושומרון, בכל יהודה ושומרון, שאומרים אם מישהו זורק בקבוק תבערה, לראות בו או לא לראות בו. וזה נראה לי הזוי, התשובה מבחינתי בוודאי שכן. אומרים יש שתי אפשרויות, אחת, אתה יורה בו, וזהו, ויש לך שקט בגזרה. זו האפשרות שאני חושב שמתקיימת. אפשרות שנייה, אתה יורה בו, מחר יהיו לך 10 בקטביסטים. אני אומר, בסדר, אז תראה גם ב10 בקטביסטים האלה, ואם יהיה לך מחר 100, אז זה יפתור הרבה בעיות של דמוגרפיה, אבל באיזשהו שלב זה נעצר. והעניין הוא לא שאני יורה בהם בגלל המוצא שלהם, אני יורה בהם בגלל שהם לוקחים כרגע בקבוק תבערה, שלמי שלא יודע זה כמו רימון, ומנסים לרצוח אנשים. אז תראו איזה קיצוני אני. אני אומר שמי שמנסה לרצוח אנשים בזמן הפעולה עצמה, צריך להרוג אותו כדי שהוא לא יהרוג אנשים אחרים. כזה קיצוני אני. ואני חושב שמה תהיה התגובה של הדבר הזה? פחות בקבוקי תבערה, פחות אלימות. וזה מדהים, כי אנשים שוכחים שלפני שהשלום פרץ, לפני מלחמת אוסלו, היה לנו הרבה פחות שימוש בכוח צבאי, היינו צריכים פחות מזה, כי התודעה של האויב הייתה תודעה שונה. פעם בחברון היו צריכים מחלקה וחצי, זה עבר להיות 2.5 פלוגות, היום זה כבר 2.5 גדודים, זה רק הולך ותופח. ככל שיש לנו יותר ריבונות בשטח ואנחנו מפעילים יותר כוח בהתחלה, ככה הכל נרגע אחר כך, אפשר להפעיל פחות. יש לזה במילה אחת משילות, נכון. ובעוד מילה ריבונות. ככל שאנחנו מפגינים
שאנחנו המושלים ואנחנו הריבונים ואנחנו האדונים, אדוני הארץ, כן, אנחנו אדוני הארץ, אז האויב מבין ומשנה תודעה. ראינו את זה אחרי מבצע חומת מגן, שאנחנו תכף ציינים את יום הזיכרון, שנהרגו לנו במבצע הזה הכי פחות לדעתי מכל המבצעים המשמעותיים או המלחמות הגדולות, ושמיגרנו את הטרור, כי נכנסנו בהמון המון כוח, ופשוט חיסלנו את כל מה שנקרא אש"ף וזרועותיה הביטחוניות, זאת אומרת, כל המיליציות הצבאיות של ערפאת, חיסלנו אותן. ואם אנחנו רוצים להפגין ריבונות ומשילות בירושלים, יש מספיק שיטות בשביל להוריד בקטביסטים באותו נקודת זמן, אם הוא אומר שיש מאות מקרים שזה, שנינו יודעים איך, איך פותרים את הבעיה הזאת. זה לא כזה סיפור, ואולי זה שווה להפנות שאלה למפקד מחוז ירושלים. אני מכיר אותו אישית, הוא בחור טוב. היה גם ביסם ירושלים, היה מפקד יסם ירושלים לשעבר, מכיר את הגזרה. יש פתרונות, שייתן פתרונות. אני מזכיר לכם שאני נאבקתי אגב על, על הרכבת הקלה, על האבנים וזה. נתנו פתרונות, אתה היית אז במשרד. נכון. ארדן קרא לי וישבנו והראיתי לו את התמונת מצב. הוא קרא לקצין הבכיר, אומר לו, הלו, זה לא מה שאתם מספרים לי. וראו שהנתונים שלי זה נתוני האמת, ותוך שבוע התחילו לעשות סדר, ועד היום, ברוך השם, כמעט ואין אבנים ברכבת הקלה. אז אולי שווה לעשות את זה גם במעלה אפשר שייתי. לעשות, כשרוצים אפשר לעשות, אבל כנראה שעד שאנחנו לא נלחם ונרד על כולם, לא יעשו שום דבר. אגב, אנחנו מנסים להשיג את, את אריה קינג, לעלות אותו לשידור, לשמוע מה קורה אצלו בבית, זה פשוט הזיה. ואני רק אספר לכם שידידי הטוב, אריה ויסמן משומרת הזורע, שבאמת, אני חייב לומר את האמת, הוא כל הזמן משנע תרומות ליהודה ושומרון, לנזקקים, מסעיות של ריות, לבעל הבית, בשקט בלי שידעו, והוא לא ביקש שאני אקרא את ההודעה הזאת, ותסלח לי שאני עושה את זה, הוא אומר, הוא ראה את הכיסא משרדי הזה עכשיו שנשרף בעצבים, הוא אומר, תן לי את הכתובת של אריה קינג, אני עכשיו שולח כיסא חדש. זה לוחמה שלנו מסוימת להראות להם שלא ינצחו אותם. זה המשרד. הכל נביא עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ואריה יקר, יש לך דגלים, לא מעטים שם דגלים גדולים של דגלי ישראל, שים להם עוד אחד גדול, שיראו אותו. לא כמו בבית המשפט העליון שאין דגל על הגב. אצלך תשים ככה בגדול, שהם יראו, הרי בתי המשפט לא אכפת להם מדגל ישראל. אגב, מי שרוצה לשאול אותי, יש התקדמות עם העניין הזה, שפטל מדבר בנושא הזה שהעליתי כאן, של דגלים על בית המשפט, כי חוק הדגל והסמל קובע, שעל כל, כתוב, על המבנה הציבורי. אבל בגץ, אכפת להם, על הפפו, לא מעניין אותם בכלל ישראל, איזה ישראל ואיזה דגלים. יש בכניסה שיראו שהגעתם בית משפט ישראלי, למרות שפסיקותיו לא בדיוק ישראליות. אבל על הגג, מה פתאום, אנחנו החוק? אנחנו נשמור על החוק? מה פתאום, אנחנו קובעים, עשינו פרשנות שעל זה כזה קבוע מדי, שאתם לא רואים כנראה. זה על. זה לא על הגג, זה מהגג. מהגג, כן. משהו אחר. זה עבדנו עליכם. זה בגץ. טוב, אריה קינג, חברים, מה קורה איתו? יש לנו אותו? מנסים. אריה קינג, תענה לא רק בוואטסאפ, זה כדי שנוכל לעלות אותך לשידור. בואו נקפוץ רגע לנושא אחר, שלא הספקנו לדון בו אתמול. אם אריה יהיה, אנחנו נחתוך. כל הנושא של משבר הנפט. אתה גם אומר קצת עלייה בזה, אבל... כן. קודם כל, מה זה משבר הנפט? מה בכלל קורה כאן בעולם? ולמה שזה יהיה לנו אכפת? אז בואו נחשוב מה אנחנו משתמשים בו כשאנחנו צורכים נפט. יש לנו מכוניות, יש לנו מטוסים, יש לנו גם טנקים. העולם כרגע במעין הדממה. סטנד ביי. אנשים, כן, אנשים כמובן משתמשים פחות ברכבים, יש פחות טיסות, פחות תמרונים צבאיים של, של אימונים כאלה ואחרים. יש לזה השפעה. בגדול הנפט בעולם מחולק לשניים, אני לא אכנס כרגע לפרטים, אבל יש נפט שמאוד קל להוציא. אתה עוד רגע קוטע אותי? כן, אני קוטע אותך. בסדר, נו, מה לעשות? יש... תוזמן גם ביום ראשון להשלים, אנחנו בסוף נגמור עם, יש הרבה נפט. טוב, אריה קינג, חבר מועצת העיר ירושלים, ערב טוב לך. ערב טוב ונפלא, גם לך בועז. ערב טוב. תגיד לי, אריה, לא טעיתי שאמרתי בשמונה שנים כ-250 אירועי טרור לבית שלך, נכון? אם טעית, אז אתה רק הלכת... למטה. למטה, כן. תגיד לי, איך יכול להיות בישראל של בית של יהודי, מחבלים זורקים בקבוקי תבערה, במטרה, סלח לי על המילים, אנחנו לפני שבת, קשה לי להגיד, אבל במטרה לרצוח אותך ואת משפחתך, לשרוף אתכם חיים, וזה לא מעניין את אף אחד במדינת ישראל, בטח לא את ממשלת הימין. אתה יכול להסביר לי את זה? כנציג ציבור? בוא, אני רוצה להגיד דבר מאוד חמור, וזה הולך אולי קצת להיות, אנשים יגידו שאני מגזים. אבל כאשר במשך שבועיים, שלושה, אתה יודע את זה בועז, אני מדווח לך על הדברים האלו,
בשלושה שבועות האחרונים, אני אריה קינג, הולך ומסכן את החיים שלו כדי להוכיח ששוטרים פלסטינאים על מדים, על נשק, עם נשקיהם, מסתובבים בתוך שכונות בירושלים. ושר לביטחון הפנים, ושר הביטחון, ונציגי הימין סו קולד, בצלאל סמוטריץ', נפתלי בנט, איילת שקד, הרב רפי פרץ, אחד מהם, בועז, מאזינים יקרים, אחד מכל מנהיגי סו קולד הימין, לא פצו פה וצפצפו, לא אמרו מילה, זה שהתנזים פה פועל באופן חופשי, לא פצו פה כאשר תמונות שאני הבאתי של, של חיילים, הנשקים, עם מקלעים כבדים מסתובבים בירושלים, לא עשו דבר. אז אני צריך להיות מופתע שהבית שלי פתאום מקבל בקבוקי תבערה? אני צריך להיות מופתע? הגיע הזמן שהימין יבין. אנחנו, הייתי היום בחתונה של חבר קרוב בעיר העתיקה, ו... הוא אמר, כמו כל חתן, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. אז רבותיי, הימין שכח את ירושלים. אין ימין שאכפת לו מירושלים. כי מה שקורה פה, זאת בושה וחרפה לממשלת ישראל, והיא לא ממשלת ימין. ממש לא. ממש לא ממשלת ימין. כן, נועם, רצית לשאול את אריה. אריה, ערב טוב. ערב צח. קודם כל, מי שמחזק אותך ברגעים האלה, אני מבין שזה רגעים גם לא פשוטים. שאלה... הוא רגיל, מה זאת אומרת? זה חלק מהחיים. לא, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה בכל זאת. אתה מכיר את כל גורמי הביטחון, הכרת גם שהייתי במשרד לביטחון הפנים, אתה מכיר גם היום את ניצב דורון ידיד, שהוא מפקד מחוז ירושלים. אתה נמצא בקשר עם המשטרה, אני מאמין שאתה בקשר, אתה פונה עליהם, הרי יש פתרונות, אתה דורש מהם פתרונות? יש פתרונות לדבר הזה. רגע, יש לי, לפני שאתה עונה אריה, למה הוא צריך לדרוש פתרונות? הוא אזרח. למה הוא צריך לדרוש פתרונות? אני מסכים, אבל אני חושב... מה זאת אומרת, אתה דורש מהם פתרונות? לא, אני אסביר לך, אני אסביר לך למה. לפני שרגע, אריה, לפני שמאשימים את הפוליטיקאים, קודם כל, מפקד המחוז בירושלים צריך לתת לדבר הזה, לקטוע את הדבר הזה. יש לו את הכלים לעשות את זה? יאללה, מה נתן לי עכשיו, הגרת הצרכן? יאללה, זה לא הגרת הצרכן, איזה מפקד? שוטר זוטר צריך לבוא ולהשתולל, על מה אתה מדבר? אז למה לא עושה את זה? תן לי לענות לך, כי אני צריך לתקן את הרושם אולי שיש לכם באולפן, ואולי גם לציבור הצופים בכם. אם היו נותנים הוראה למשטרה לפנות ולחסל אם צריך את אנשי התנזים שעם הנשק, והמשטרה הפלסטינאית שנכנסת וחודרת, זה אויב שחודר לתחומי ישראל. הם היו עושים את זה צ'יק צ'ק, אבל יש הנחיה של ביבי נתניהו והגוף השמאלני והמסוכן שנקרא המועצה לביטחון לאומי, המלל, שהוא גוף שצריך לפרק אותו, גוף שפגע ופוגע בירושלים במשך 10 שנים ויותר, וכשהם נותנים הנחיה למשטרה לא להיכנס לשכונות בירושלים, הם נותנים הנחיה מדינית פוליטית, אז אני, אין לי מה לבוא לדורון ידיד, שאני יכול להתקשר אליו ישירות, או לכל מפקד מרחב. זה לא הם. הוא מקבל הנחיות מהדרג הפוליטי. אני רוצה לומר דבר אחד חיובי שקרה פה הלילה. והוא באמת, אבל גם יש פה סימן, סימן שאלה שאין לי עדיין תשובה. קודם כל צריך לומר, היה פה כוח מסתערבים, וכוח המסתערבים, עצרו פה 3 מחבלים. אריה, אתה מסכים איתי שהכוח מסתערבים הזה נמצא כי אני ואתה נאבקים בזה, והגיע פתאום רק בחודשים האחרונים התחילו לבוא? נכון. אז בואו נעשה את השולחן, הם לא באו מעצמם. בואו, אני רוצה לומר משהו, אבל, ואני אומר לך, אני ראיתי את כוח המסתערבים, ואני מעריך אותם מאוד. הם היחידה הכי טובה שיש בארץ, הגדעונים. אבל, הם ראו את הפיגוע קורה, במקום לבצע ירי, בין כוונות, מדויק. בין העיניים, מדויק, לחסל 5 מחבלים, במקום זה, הם נתנו לחמשת המחבלים לבצע את הפיגוע, ואז לתפוס 3 חיים. נתנו להם לנסות לרצוח אותך, ואז לתפוס 3, שגם אותם ישחררו. אז אני אומר, ואני קורא... לא היו יורים בהם, הם לא היו חוזרים בחיים לשם, כל הכפר הזה היה רועד. אריה, אז אתה אומר, משקל תנו לצה"ל לנצח, תנו למשטרה לנצח. כן, זה אגב מה שרמר שפט אומר כל הזמן, לראות. ממש ככה, אם ההנחיה הייתה למשטרה לחסל את המחבלים, היו לנו היום, מחר, סליחה, יום שישי מאוד שמח, 5 לוויות של מחבלים. עם מסכות. ועם מסכות או בלי מסכות, לא אכפת לי, אולי היו גם... לא משנה מה, במקום 5 לוויות של מחבלים, לקחו פה צ'אנס על החיים של משפחות יהודיות בירושלים. על החיים שלך ושל הילדים שלך ושל השכנים שלך, שלפעמים חוטפים זיקוקים הביתה, וגן ילדים שם שנמצא בטווח, אני לא רוצה שם להביא יותר מדי.
ואנשים שגרים במעלה זיתים, זה לשליחים של עם ישראל, אנשים פה מבינים. הם נמצאים במקום אסטרטגי, שליחים, אתם כולכם צדיקים שם, כל מי שגר שם. צופים אגב, כותב לי לאו כאן, אולי נתחיל להרוס בתים על כל בקטב. לאו, מה זה יצר? אנחנו מדברים על מחבלים, על מה אתה מדבר? אני רוצה לומר דבר נוסף. ואני רוצה גם, זה פה, אני יודע שהם אולי לא צופים בכם ולא מקשיבים לכם, אבל אולי כן. תראה. אתה הצחקת איתי עכשיו עם המהירה הזאת, אבל נתדר אחר כך, כן. כן. לא יודע, בועז, תראה, אני כבר, אני עוקב אחרי... יש לך דקה, לרוץ, לרוץ. אני עוקב אחרי מקרים של הפיגועים שמופנים לבית שלי. ויש פה דבר שחוזר על עצמו. בכל פעם ששמאלן כזה או אחר, עיתונאי או פוליטיקאי, מתייחס לפעולת התיישבות שאני עומד מאחוריה, אנחנו זוכים לפיגוע. אתמול זכינו לקבל אישור לבנות בבית חנינה. ארי, בוא נעשה סדר, כי אנחנו חייבים לסיים. אין לנו זמן. אחד, תחזור בך לאמירה הזאת, שאומר, אולי לא צופים בכם. אתה הרי אמרת לי שאתה הולך ברחוב, כולם מזהים אותך. אז אולי כיוונת למישהו, השמאלנים צופים בנו גם. אני מתכוון, דבר עליהם, אני לא מדבר על הימנים, זה ברור. גם השמאלנים צופים. יש פה אפילו תוכניות שמערכות אותן. טוב, אותם. תשמע רגע, אריה, יום ראשון. פה בתוכנית אתה אצלי, עם הסרטונים של המשטרה, של הרשות הזאת. שעושה כאן מה שהיא רוצה, ונתחיל לטפל בעניין הזה, ניכנס אחד אחרי השני בכולם, עד שזה יטופל, לא יכול להיות שה... תעלה לשיתו את השרים. המחבלים האלה מסורים לנו בין עליהם. ארי קינג, תודה רבה לך, תודה רבה. תודה, שבת שלום. שבת שלום. נועם סלע, תודה רבה. תודה רבה, פעם שנייה שאני מתחיל איתך עם הנפט, ו... לא נורא, אני אומר בבנזין, אנחנו מתודלקים פה על ה... זה יותר חשוב. כן, ברשפת, אבל אנחנו נדבר על זה. חודש טוב לכולם, שבת שקטה ובריאה, ו... תודה לחיילינו היקרים, כרגיל, כל סוף שבוע אנחנו מודים לחיילי צה"ל על הפעילות הנפלאה שלהם בים, ביבשה, באוויר, מברכים אותם בבתי כנסת כל שבת. עכשיו זה לא בבתי כנסת אלא מניינים של השרה. תשמרו על עצמכם, חברים, מסכות, ראיתי הרבה בדרך בלי. תשמרו על עצמכם, שמרו על ההוראות, כי זו מצווה יותר חשובה מתפילה אפילו. שמרו על נפשותיכם, קודם כל לשמור על עצמכם. זה הדבר הכי חשוב. זהו, עד כאן מירושלים, בירתנו השלמה והנצחית, שגם חוטפת בקבוקי תבערה ואף אחד לא עושה כלום, אנחנו נטפל בזה. המשך צפייה מנה, לילה טוב, ושבת שלום ובשורות טובות מירושלים.